שלום לכם וערב טוב מירושלים. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל ענייני היום. התפרצות נגיף הקורונה בישראל, המספרים ממשיכים לעלות. הבוקר מתברר ששוב הגענו למספר C, 1,320 נדבקים ביממה, 107 חולים קשים ברחבי הארץ. מוקד הסיכון הגדול ביותר כרגע הוא העיר ביתר אלית, שם הוחלט להטיל סגר היום. אנחנו נהיה עם כל זה מיד, אבל אנחנו פותחים עם הסערה הפוליטית בממשלת נתניהו גנץ, סביב ההצבעה על הקמת ועדת חקירה לניגודי העניינים של שופטי העליון. הליכוד וש"ס הצביעו אחר הצהריים בעד הקמת ועדת חקירה לבדיקת ניגוד עניינים של שופטים. כחול לבן התנגדה, ראש הממשלה בנימין נתניהו נעדר מההצבעה, וההצעה נפלה ברוב של 54 נגד מול 43 בעד. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז איך קורה שנציגי הימין לא מקדמים את ההצעה הזו בהתלהבות יתרה? כן, תראי, כל הסיפור הזה, אני חושב, מאוד הפתיע את נתניהו. הוא התייחס לזה כמו איזה תפוח אדמה לוהט שרוצה רק לגלגל את זה ממנו. בהתחלה ישיבה מרובה, טלפונית, הוא יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, ושני ראשי המפלגות החרדיות, אריה דרעי ומשה גפני, הם דיברו בפגישה הזאת על האפשרות שהליכוד ייתן חופש הצבעה, ובלבד שהסיעות החרדיות יתנגדו. כלומר, את מבינה כבר מראש לאן נתניהו באמת רצה לקחת את זה. כן. הוא לא רצה לקלקל את הקמפיין, הקמפיין בימין, הקמפיין של הליכוד, נגד מערכת המשפט, צמצום כוחם של השופטים. כן, אבל הוא לא הגיע להצבעה היום, וגם לא 13 חברי כנסת מהליכוד. בדיוק. זה לא רק שלא הוא, לא רק הוא, אלא גם כמעט מחצית מסיעת הליכוד לא הגיעה, ובעצם ההצעה הזאת נפלה בגלל הדבר הזה. לא היה גיוס של הקואליציה מלכתחילה. את יודעת, כל אותם ממריצים, אותם מצליפים שאנחנו רגילים לראות מטעם סיעת הליכוד, שקוראים לכל חברי הכנסת להתייצב בהצבעות חשובות, לא עבדו הפעם ונתנו בעצם לכל אחד להתנהל כפי ראות עיניו, וכך ראינו את התוצאה. צריך לומר, לליכוד ולנתניהו לא מעניין באמת כל הסיפור הזה, מלבד איזשהו קמפיין, מלבד לייצר את התחושה שהמשפט של נתניהו הוא משפט של כל הימין, ולכן צריך ככה לנטרל את השופטים, להחזיר את כוחם הטבעי ולא לנפח אותו כמו שהם עשו בשנים האחרונות. בסופו של דבר, ברגע האמת, כשזה מגיע להצבעה באמצעות האצבעות בכנסת, נתניהו בראשות קבוצה מאוד גדולה מהליכוד פשוט לא היו שם. כן, תמוע מאוד, וגם אפשר לומר שזה המשבר או המחלוקת הגדולה ביותר שחוותה כרגע הקואליציה, נכון? כן, אני חושב שהעוצמת ההתנגדות של כחול לבן הפתיעה לא מעטים במשכן, כי אנחנו כל הזמן מסתובבת הערכה שכחול לבן לא רוצים בחירות, והם יעשו את הכל כדי שהקואליציה הזאת תמשיך ותחזיק מעמד, הם בסקרים הרי כבר חד ספרתי, והאיום הזה של בחירות מאיים בעיקר עליהם. והנה במקרה הזה, אפשר לומר שממש הזעם היה כמעט מכל פה בתוך הסיעה הזאת. גם אבי ניסנקורן, גם יושב ראש הסיעה, גם גבי אשכנזי, ובני גנץ כמובן, עם התקפה מאוד חריפה נגד הליכוד, ישירות נגד הליכוד. בשבוע שעבר דיברנו על זה שהתחילו הקיצות בין הצדדים, כשזה אומר קודם נטפל בקורונה, אחרי זה אומר לא, נטפל בריבונות במקביל לקורונה. כן. וראינו את זה כאיזה שהם כיפופי ידיים, עכשיו כבר בתקפה ישירה עם מטרה ברורה נגד הליכוד, תוקף את הליכוד ונתניהו, בני גנץ. כלומר, הדבר הזה מבחינתו באמת נושא שהוא לא היה מוכן לוותר עליו, ובסופו של דבר נתניהו מבחינה פרלמנטרית השיג את התוצאה הרצויה, שהחוק הזה לא עבר, הוועדה הזאת, אותה ועדת חקירה לא תקום, אבל כמובן הוא יצטרך כנראה לשלם הרבה מחירים, והוא מרגיש, אולי מתחיל להרגיש את המשמעות של ימינה שנמצאת באופוזיציה, כי יש הבדל בין מתקפות משמאל לבין מתקפות מימין. כן, אין ספק. מתי טוכפלד, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. שמחה רוטמן, עורך הדין שמחה רוטמן, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אפשר לומר שזה 0-1 לכחול לבן? אני לא בטוח, אני ממש לא בטוח משתי סיבות. זאת אומרת, דבר ראשון, זה יותר גול עצמי, גול עצמי של הליכוד. הפערים שראינו במספרים, 11 קולות הפרידו בין הצדדים, ו-13 ח"כים, 13 ח"כים מהליכוד נעדרו. אז נכון, יש בידוד, ולכל אחד יש סיבה טובה ותירוץ טוב, וכמובן שהעובדה שגם בש"ס היה חבר כנסת אחד שלא התייצב, לא הייתה התגייסות מלאה, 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 אבל אם כל הליכוד היה מגיע, וכמובן,
יכול להיות שהיה מצב שזה היה קם ונופל לליברמן, אבל בסופו של דבר... שאיך באמת אתה מסביר את זה? מה, כמו שמתי אמר, הרצון של נתניהו לא לפרק את הממשלה? או שיש כאן משהו אחר? א', אני מעריך שיש רצון לא לפרק את הממשלה. אני לא, אני לא יודע כמה אני מסכים לרצון הזה, אבל יש רצון לא לפרק את הממשלה. אבל אני חושב שהטענה, כאילו כחול לבן, היו מפרקים קואליציה בגלל הקמת ועדה שהיא כמעט טריוויאלית. זה אמירה, זה דבר שממש ממש לא ברור. אני חייב לומר... שאין כאן עניין של ימין ושמאל, לא וגם, של וגם צריך ושמאל, לספר, החשיפות. אנחנו גם צריכים לספר לצופים שלנו, שזה הדיון הזה סביב הקמת ועדת החקירה מגיעה אחרי סדרת תחקירים מעולה של קלמן ליבסקינד, שחוקרת, חושפת למעשה את השחיתויות בבית המשפט, את ניגודי העניינים של שופטי העליון, וכמה הדבר הזה חשוב שייבדק, ולכן גם תמוהה הסוגיה הזו של למה כחול לבן מתנגדים להקמת ועדה. זה לא היה צריך להיות עניין של שמאל וימין, וראינו שזה לא היה עניין של קואליציה או אופוזיציה. זו באמת שאלה של דמוקרטיה אל מול אנשים שחושבים שבמדינת ישראל שופטים הם מעל לכל חשד ומעבר לכל בדיקה. הדבר הזה לא הגיוני. יש פה אינטרסים פוליטיים של אולי מה שנקרא מפלגת בגץ, אנחנו יודעים שאולי מרכז המפלגה יושב בבית המשפט העליון, אבל ראינו את החיילים היום של מפלגת בגץ מתגייסים מהקואליציה ומהאופוזיציה, שני החלקים, היריבים המרים, כחול לבן ויש עתיד, שילבו ידיים יחד עם המפלגות הערביות, יחד עם ליברמן, רק לא... טיפול במערכת המשפט, זה כבר לא רק לא ביבי. זה אירוע מהבחינה הזאת, הוא אירוע שאני בטוח שליברמן ישלם עליו מחיר בעתיד, כן. אבל מעבר לזה, מעבר לניתוח הפוליטי, צריך להבין שהוויכוח, הפסיק להיות ויכוח רק כן ביבי, לא ביבי, הסוגיה הזאת לא הועלתה על ידי נתניהו, אולי אפילו כמו ששמענו, נכפתה על נתניהו, לא ממש רצה את האתגר שסמוטריץ' הציב לפתחו בקידום הדבר הזה. מהצד האחד, אבל מהצד השני, מצביעיו של בנימין נתניהו ומצביעי הליכוד יושבים בבית ואומרים, אנחנו הצבענו לממשלת ימין, הם לא מתייצבים להצבעה הזו, כל הסוגיות שהיו לפתחן של הממשלה בעשור האחרון, מפינוי חאן אל-אחמר, דרך סוגיית המסתננים, חוק החלת ריבונות בצפון השומרון, וכיוצא בזה, כל הדברים האלה לא הגיעו לכדי ביצוע. אני אתנבא, כמו שעשיתי את זה כבר כמה וכמה פעמים, בלי משילות אין שום דבר אחר. לא תהיה ריבונות, ולא חאן אל-אחמר, ולא כלום. פשוט זה לא יכול להיות. אין דרך לקדם מדיניות. משילות היא הדרך של הממשלה, של נבחרי הציבור שלנו, לקדם מדיניות. אם לא ניתן, ואנחנו לצערי לא ראינו פה את ההתגייסות של הליכוד כחומה בצורה, ושמענו תירוצים על גבי תירוצים, אחד אשתו היא שופטת, מצוין, אבל למה ליש עתיד זה לא יפריע שבעלה של... פשוט תירוצים על גבי תירוצים, בסופו של דבר לא, הליכוד לא הביא את התוצאה שהוא היה צריך להביא, בהקשר הזה היה צריך להיות מקיר לקיר. כן. אם זה היה עובר בסוף, אם זה לא היה עובר בסוף, זה לא יעבור עכשיו, זה יעבור עוד שבוע, מה שחשוב מאוד זה באמת ההתגייסות האדירה ברשתות החברתיות ובבייס הליכודי ובבייס ימינה, אפשר היה, פתאום ראית בנטיסטים וביביסטים כן. משלבים ידיים סביב המטרה הזאת, זה מראה שבאמת סוגיה של מערכת המשפט הפכה להיות אולי סוגיית המפתח, שגם כחול לבן זיהו אותה כסוגיית מפתח, הם רצו להפיל עליה את הקואליציה. בזמן קורונה, הם מסבירים לנו כמה חשוב, זו הסיטואציה, זו סוגיית המפתח של הציבור בישראל. כן, כשהערב גם היועץ המשפטי לממשלה מנדלבית מגיש את תשובתו בעניין חסינותו של חבר הכנסת חיים כץ, והוא שולל לו למעשה את החסינות. הוא לא, עוד לא שולל, נחכה להחלטת בגץ, אבל זה אפשר לומר, זה כמעט צדק פואטי. חיים כץ נעדר מההצבעה היום מסיבות לא ברורות. אולי הוא חשב ש... כמו אולי אחרים, שאם הוא לא מגיע, לא מגיע להצביע נגד מערכת המשפט, אולי מערכת המשפט תרחם עליו, תגמול לו. אני חושב שכל מי שראה את מה שקרה עם תיקי נתניהו, מבין שזו לא השיטה. אם אתה יושב ואתה חושב שאתה תשריין את מערכת המשפט, זה לא סוג החשבונאות שהיא מנהלת, וטוב שכך אני חייב לומר, אני לא הייתי רוצה מערכת משפט שמנהלת חשבונאות שכזאת. בסופו של דבר צריך, המבחן צריך להיות מבחן ענייני. ההחלטה של מנדלבליט היא שערורייתית בכל קנה מידה, לא ייתכן שהיועץ המשפטי שוועדת הכנסת נועדה בסופו של דבר לשמש כחסינות מפניו, במידה מסוימת לבקר את הפעילות שלו, לבוא ולהגיד לא היית צריך להגיש את כתב האישום הזה, או הגשת את כתב האישום הזה משיקולים זרים, או אתה פוגע בכנסת, היית צריך לחשוב אחרת. יושב היועץ המשפטי לממשלה, מבקש מבית המשפט העליון שיורה לכנסת שהיא חייבת לציית לו. הפרדת רשויות, כן. איזונים ובלמים, לא קיים. ניגודי העניינים, דיברנו על ניגודי העניינים של השופטים, יש גוף שהוא כל כולו ניג
ניגוד עניינים אחד גדול, זה היועץ המשפטי לממשלה, ואת הגוף הזה צריך לפרק, יפה שאחת קודם, ואם הליכוד לא יגלה אומץ בלעשות את זה, ואגב, הליכוד גם צריך להגיד לו, להעמיד אותו במקום על העמדה השערורייתית הזאת שהוגשה מטעמו לבית המשפט, זה בעצם ניסיון של היועץ המשפטי לממשלה, על הממשלה הוא כבר השתלט מזמן, עכשיו הוא מנסה גם להשתלט על הכנסת, אני מצפה מנבחרי הציבור מכל המפלגות, כן. שוב, למרות מה שאמרנו, אני מצפה שכל המפלגות כחומה בצורה ישמרו על כבודה של הכנסת. כן, כשכרגע זה לא ממש קורה. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך, תודה. אנחנו חוזרים לנתונים המדאיגים של התפשטות הקורונה, כאמור סי חדש למעלה מ-1,300 נדבקים ביממה, ולמרות מספרי התחלואה המדאיגים, שר החינוך יואב גלנט קובע היום כי שנת הלימודים תיפתח כמתוכנן ב-1 בספטמבר, וכי תלמידי החטיבות והתיכונים ילמדו בצורה מקוונת. ערב טוב לכתבנו, הלל ביטון רוזן. ערב טוב, ליטל. אולי נפתח בסגר בביתר אלית, כאמור 280 נדבקים מאומתים שם, נכון לשעה זו, הם במשך יומיים מתחננים הממשלה, פנו אותנו למלוניות, והיום זה קורה, מפנים את כל אותם הנדבקים המומתים למלוניות הקורונה. כן, אז באמת החל מהשעה אחת, מה שהיה אמור להתחיל בשעה 8 בבוקר, התחיל בשעה אחת בצהריים, בעצם לבקשת ראש העיר נאתר ראש הממשלה נתניהו, באמת נתן להם את הזמן להתארגן לקראת הסגר הזה. החל מהשעה אחת, ביתר אלית נמצאת בסגר, לפחות לשבוע הקרוב, והיא למעשה העיר הראשונה שמטלים עליה סגר, והיום ראש הממשלה ממש לפני זמן קצר מנחה לכנס את ועדת השרים אשר באמת ביכולתה להטיל סגר על ערים נוספות, וככל הנראה הצטרפו עוד לא פחות מ9 ערים שכרגע נמצאות על המוקד, ביניהם ירושלים, אשדוד, רעננה, בני ברק, רמלה, לוד, קריית מלאכי ובית שמש, לרשימת הערים האלה. כמובן זה כרגע בגדר רצון בלבד, זה הכוונה גם של המלל וגם של משרד הבריאות, וזה ללא ספק. שאגב ראש המלל מאיר בן שבת אומר היום לשרים, הציעו הגבלות חדשות במיידי. כן, אני באמת יכול טיפה לבאר את ההגבלות החדשות האלה מכאן והלאה, זה פשוט לסגור חזרה את המשק לסגר שיהיה בהתחלה חלקי ולאחר מכן מוחלט. המספרים הם 1,348 חולים שהתגלו ב-24 שעות שחלפו. היום מחצות נוספו להם 638 חולים, סך הכל 14,516 חולים פעילים. עלייה משמעותית הייתה ב-24 שעות בחולים הקשים שעומדים על 113, 39 לצערנו מתוכם מונשמים. המספרים האלה בהחלט מצביעים על תמונה מדהיגה. בכירים במערכת הבריאות אומרים לנו, בטח לאחר התפטרות סדצקי שהייתה אמונה על בריאות הציבור, אנחנו לפני איבוד שליטה. היום 111 רופאים פנימיים במחלקות שונות ברחבי הארץ שולחים פנייה לראש הממשלה ואומרים לו, אנחנו חוששים מאיבוד שליטה במחלקות שלנו, אנחנו חוששים מקריסה טוטלית. כשעוד עניין באמת ששווה, אנחנו אגב נרחיב על העניין הזה בהמשך עם אותם מנהלי מחלקות פנימיות, שווה להרחיב גם על ההגבלות באוטובוסים, כלומר ממחר תוגבל כמות התפוסה באוטובוסים למחצית מהכמות שיכול להיכנס לכל אוטובוס, וגם התחבורה הציבורית תופסק בשעה 10. נכון, אז כמו שאמרת, באמת תחבורה ציבורית מחר עד השעה 10 מלבד מוצאי שבת, מוצאי שבת תפעל גם לאחר מכן, מחצית מהכמות אותו מכיל האוטובוס יהיה ניתן לעלות בו, כאשר לצד כל נושא יש בעצם כיסא ריק, חלונות פתוחים ומזוג אוויר, שילוב שכזה החליט היום שרת התחבורה בעצת גורמי הרפואה. יתרה מכך גם חשוב לציין שאותה תוכנית כלכלית שהיא גם חלק מאותו משבר קורונה שהייתה צפויה להיות מונגשת היום בפני אותם בעלי עסקים בפני כלל הציבור נדחתה כרגע. כן, ואנחנו כאמור נרצה להתעדכן בזה בהרחבה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. אז כאמור, אחרי שהבטיח תוכנית כלכלית לעצמאים ולמובטלים, תוך 48 שעות ראש הממשלה בנימין נתניהו מודיע היום על דחיית חבילת הסיוע לשבוע הבא. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, אנחנו עם הדיווח שלך. כן, ערב טוב ליטל. התוכנית הכלכלית שציפינו לה היום לא תפורסם. משרד ראש הממשלה מודיע שהפרסום יידחה לשבוע הבא, ושראש הממשלה ממשיך לשבת עם שר האוצר, צוות משרדו, יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, במטרה לסגור את כל הקצוות של התוכנית. על הרקע הזה יציג שמולי בשיתוף עם גנץ מגיש לראש הממשלה תוכנית משלו, בדומה לתוכנית של ברקת, אבל התוכנית שמן הסתם תבוצע
אם וכאשר תהיה התוכנית של שר האוצר בשיתוף עם ראש הממשלה. צריך להגיד שהמגזר העסקי לא מחכה כבר לתוכנית הזאת. הרשתות הגדולות, קסטרו, H&M, רנואר, מודיעות לקניונים על הפסקה מיידית של כל תשלומי השכירות. למעשה המתווה שהיה קיים, שהיה מוסכם בין הקניונים לרשתות הגדולות וגם לחנויות הקטנות, קורס היום בחודש יולי ברעש גדול לאור ההגבלות החדשות והסגר. אף אחד כנראה לא מוכן כבר ללכת לקראת השני. המשטרה פושטת היום על מכוני הכושר לאחר שפורום מכוני הכושר אתמול אמר שהמכונים ייפתחו למרות הוראות הממשלה, אז מקבלים היום כנסות מהמשטרה. ונשיא הבורסה להלומים כותב לראש הממשלה שאם לא יהיה סיוע מיידי לענף הוא יקרוס טוטלית לאחר ש90% ממנו כבר הושבת, והיהלומנים יעברו לעבוד במדינות אחרות כי הם לא מסוגלים לעבוד במצב הזה. צריך להגיד שכדור השלג מתגלגל וצובר כל הזמן נפח ותאוצה, והתוכניות הכלכליות נדחות. הן צריכות לבוא מהר, הן צריכות להיות מספיק חזקות כדי לעצור את כדור השלג הזה. כן, ארז, תודה רבה לך. אנחנו לעניין הבא. העיתון הלבנוני אל-אחבר מדווח הבוקר כי מנגנוני המודיעין של חמאס עצרו חוליה שגויסה ככל הנראה על ידי השב"כ הישראלי, תוך שחבריה מאמינים כי הם פועלים עבור דאעש. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב, אתה עם הפרטים. ערב טוב, ידע, שלום. אכן, העיתון אל-אחבר הלבנוני, שידוע בקשריו הטובים גם בחיזבאללה וגם בחמאס, מפרסם הבוקר על פי גורמי חמאס ברצועת עזה את מעטרה של חוליית דאעש לכאורה. כל חברי החוליה שהאמינו באמת כי הם פועלים על ידי דאעש ונתמכים על ידה, לא ידעו למעשה שמי שמפעיל אותם הוא דווקא השבק הישראלי. החוליה גויסה על ידי אדם שכבר הודע בחקירה שהשבק גייס אותו, וכך פעלה החוליה כאשר אנשיה משוטים. החוליה הונחתה בין השאר להניח מטעני חבלה במוסדות ממשל, בבתי משפט ברצועה, וגם לפגוע במערך הנשק האיכותי של החמאס. כבר באוקטובר האחרון חמאס חוותה לילה מסויד, כאשר מספר מטעני חבלה, ייתכן שגם אופנוע, התפוצצו בקרבת מחסומי המשטרה, מה שהביא גם להריקת שלושה מאנשי החמאס. באפריל האחרון כבר דיווחה החמאס על מספר מעצרים, והיום אומרים לנו מעזה שייתכן שאלו שהביאו לחשיפת החוליה כולה. מעניין, מעניין מאוד, ובהחלט כותרת כן. חשובה. ברוך כן. ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך, תודה. להתראות, שלום. ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ החליט היום להיכנס לבידוד בשל חשד שנחשף לחולה קורונה ביום ראשון האחרון, ובמקביל גנץ מאשר היום פתיחת מלוניות קורונה נוספות. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, ערב טוב גם לך. אכן, אנחנו מדברים על ההנהגה חדשה, הוראה חדשה שיוצאת מבית שר הביטחון, שנמצא אגב בבידוד, לאחר ששהה במחיצת אחד מבני המשפחה שמאומת כחולה קורונה. שר הביטחון נבדק אחר הצהריים, טרם התקבלו התשובות. בכל מקרה, שר הביטחון מורה על פתיחתם של עוד מלוניות קורונה. זאת בנוסף ל-12 מלוניות קורונה שכבר פועלות היום, כאשר מחצית מהן מיועדות לציבור החרדי. הוא מורה על כך שהם בתוך 48 שעות יפתחו ויהיו מוכנים לפתוח עוד 2-3 מלוניות קורונה, אחת מהן לפחות לציבור החרדי. הכוונה בשלב הראשון הוא לפנות כמה שיותר מתושבי ביתר עילית שמאובחנים כחולי קורונה כדי לבודד אותם. זה יעשה במלון כינר. ובסופו של דבר אנחנו מדברים על פעולה מאוד משולבת ומאוד משמעותית, פעולה שכבר החל אותה שר ביטחון הקודם, נפתלי בנט, בנושא מלוניות הקורונה. קובי, תודה, תודה רבה. ילד בן 9 מכפר תפוח שבשומרון טבע למוות באגם בעיר יקינטרבורג שברוסיה בשל התפשטות הקורונה. אמו ואחיו הגיעו לעיר לפני חג הפסח כדי להעביר אותו עם סבם, ראש הקהילה היהודית בעיר שבה חיים 15,000 יהודים. יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו, ערב טוב, את עם הפרטים, עם הסיפור הטרגי הזה. כן, ליטל, טרגדיה קשה בכפר תפוח בשומרון. הילד מרדכי אולפן בן 9 נמצא היום על ידי צוות זקה כשהוא ללא רוח חיים
בנמל בכפר יקטינבורג שברוסיה. הילד הגיע לפני כ5 חודשים ביחד עם אמו ואחיו לבית סבו, שמכהן גם כרב הקהילה היהודית בעיירה. ראש המועצה יוסי דגן שוחח היום עם אביו של הילד, מיכאל אולפן, והציע לו כמובן את כל העזרה שמועצה אזורית שומרון יכולה לתת, גם מבחינת מעגלי הרווחה, מבחינת מעגלי החינוך, תמיכה בילדים, בבתי הספר, כיצד להסביר באמת לילדים שהילד הזה לא יחזור עם תחילת שנת הלימודים הבאה. טרגדיה קשה מאוד, כמו שאני אמרתי, ילד בסך הכל בן 9. קודם כל, יהי זכרו ברוך. בואו נשמע את דבריו של יוסי דגן, ראש מועצה אזורית שומרון. כולנו עוטפים את המשפחה ברגעים הקשים, כפי מיטב יכולתנו. האמא והילדים נמצאים כרגע ברוסיה, האבא נמצא כאן בישראל בכפר תפוח. אני רוצה לציין גם את רב היישוב כפר תפוח, גם את מזכירות היישוב, את צוות הצחי, שמלווים ופועלים יחד עם החברים מהיישוב, צוותי הרווחה, העובדים הסוציאליים, המועצה, כולנו מגויסים כדי לסייע למשפחה בשעה הקשה, גם להביא אותו כמה שיותר מהר לארץ, וגם לתמוך ולסייע בזמנים קשים אלו. כן, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם מחדל חולי הקורונה המונשמים שנפטרו בשל מחדלים חמורים בבית החולים וולפסון, וגם יהיו כאן הוריו של החייל עמית בניגל, זיכרונו לברכה, שיצפו בקליפ שהוכן לזכרו בקנדה. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם החשיפה של ישראל היום. חלק מחולי הקורונה המונשמים נפטרו לא בגלל מחלתם, אלא בשל טעויות קשות, מחדלים וכשלים מתמשכים שנעשו על ידי אחים ואחיות לא מיומנים ולא מנוסים בטיפול בחולים קשים ומונשמים במחלקת הקורונה המיוחדת בבית החולים וולפסון בחולון. מצטרף אלינו עכשיו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. אתה מביא את הסיפור הזה. כן, שלום, ערב טוב. בוא תסביר לנו עד כמה מדובר במחדל. כן, המחדל הוא במחלקת הקורונה של בית החולים וולפסון, והממצאים שפרסמתי היום, ממש בישראל היום, מתבססים על בדיקה פנימית שערך מנהל המחלקה לטיפול נמרץ בבית החולים, ועל פי הממצאים שלו הוא בדק את הטיפול בכל החולים המונשמים בוולפסון. יש חולים מונשמים, חלקם גם שהשתפר מצבם, שמתו, שנפטרו, לא בגלל הקורונה, אלא בגלל טעויות, תקלות, מחדלים בהנשמה שלהם. אני חייבת לשאול אותך, רן, כשאתה אומר מחדלים, טעויות, תקלות, למה בעצם אתה מתכוון? בדיוק. אז אני אסביר רק בקצרה ויגיד, כדי לטפל בחולה מונשם צריך לא רק מכונת או מכונות הנשמה, על זה דיברנו הרבה מאוד בתקשורת בחודשים האחרונים, אלא צריך אח ורופא מיומנים, מנוסים, הם לומדים את זה במיוחד כדי לטפל בחולה מונשם. ובבית החולים וולפסון הציבו אחיות ממחלקה פנימית, טובות ומסורות בפני עצמן, שלא יודעות לטפל בחולים מונשמים, ולמשל במקרה אחד, וזה אני יודע קשה לשמוע את זה, קשה להקל את זה, מקרה אחד, החילה חולה אחרי הנשמה, דבר שאסור לעשות אותו, והוא נחנק למוות, אין דרך אחרת להגיד את זה. במקרה אחר, לא ידעה אחות איך לטפל בטובוס, בצינור ההנשמה שיצא לו, ובמקרה שלישי, אומר מנהל המחלקה לטיפול נמרץ בוולפסון, היא טיפלה בו לא נכון בנוזלים. הוא אומר מנהל המחלקה לטיפול נמרץ בוולפסון, 25 שנה הוא לא פגש טעויות כאלה בטיפול בחולים מונשמים, ואני אומר שוב, הם חולים מונשמים, חולי קורונה, אבל הטעויות לא קשורות לקורונה, הן קשורות לטיפול הכושל, לטעויות שאסור שיקרו בחולים מונשמים, וכל זה בבית החולים הממשלתי וולפסון. כן, כשאולי נקודה לזכותם שהם בכלל בדקו, כלומר שבכלל עשו איזשהו הליך בדיקה על אותו מוות של חולי הקורונה. נכון, את הבדיקה עשה מנהל המחלקה לטיפול נמרץ, הוא גם בעצם מוחה על זה במכתב שלו, שכשהם עשו ישיבת לקחים, הנהלת בית החולים לא השתתפה, ובכל מקרה אולי אני אמסור ליטל עם זה בסדר את תגובת בית החולים, שאומר שמטפלים בצורה טובה בקורונה, שמדובר במשבר בכל בתי החולים בישראל ובעולם, אנחנו יודעים את זה, ושהם יפיקו לקחים מהממצאים המאוד קשים האלה.
כן, סיפור כל כך, כל כך מכעיס שאתה מביא בישראל היום. רן רזניק, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. על רקע הזינוק במספרי הנדבקים, הנחה משרד הבריאות את בתי החולים ברחבי הארץ לפתיחה מחודשת של מחלקות הקורונה. כעת טוענים מנהלי המחלקות הפנימיות שהספיקו להתמלא בתקופה האחרונה, זה יבוא על חשבוננו ונתקשה לעמוד בעומס. דוקטור אבשלום ליבוביץ', מנהל מחלקה פנימית ד' בית החולים שיבא, תל השומר, שלום, ערב טוב. ערב טוב. הזעקה שלכם למעשה התחילה כשהסבו מחלקות קורונה, מחלקות שלמות למעשה למחלקות קורונה. כן, האמת היא, הזעקה שלנו התחילה הרבה קודם, עוד לפני בעיית הקורונה. הבעיה של המחלקות הפנימיות ידועה, עברה עכשיו רק שנה מוועדת טור כספא לשיפור הרפואה הפנימית. גם ככה בלי הקורונה חסרים במחלקות הפנימיות כ-450 תקנים. אנשים מאושפזים במסדרונות עוד לפני הקורונה. על אחת כמה וכמה, אנחנו בגל הראשון בתל השומר נשארנו 3 מחלקות פנימיות נקיות בלבד, ואנחנו טיפלנו בחודשיים האלה כל מחלקה במאות מטופלים, יותר מאשר בזמן שגרה. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה בחורף עוד מעט עם השפעת. עכשיו מתחיל גל שני שאף אחד לא יודע לאן הוא יתפתח ולאן הוא יגיע. בינתיים המחלקה שלי הפכה להיות טיפול נמרץ קורונה. עוד יום יומיים נצטרך לפתוח מחלקה פנימית נוספת, ישיר את בית החולים עם פחות מחלקות פנימיות. כשהייתה אגב טענה שהעובדה שאנשים לא הגיעו לבתי החולים בתקופת התפרצות הקורונה, באיזשהו מקום הפחיתה מהעומס של הרבה מהמחלקות האחרות. אני לא יודע, תראי, אין לי נתונים על כל בתי החולים. אני יודע מה היה אצלי. אני יכול לספר לך שאני בתקופת מרץ-אפריל, מחלקה פנימית נקייה, כאילו ללא קורונה, טיפלנו ב-750 פניות בחודשיים, כאשר הממוצע בשנה רגילה, עמוסה, הוא אפילו קצת פחות. זאת אומרת, נכון שהיו קצת פחות פניות לבתי החולים, אבל בגלל שהיו פחות מחלקות פנימיות שיכולות לטפל בחולים, המחלקות הפנימיות היו כל הזמן בעומס. כן, כשאתם... וזה יחזור על עצמו, לדעתי, ביתר סעט, בחודשים הקרובים, יבואו שאר הווירוסים, כן. תימשך הקורונה, תהיה קריסה. אנחנו מפחדים שתהיה קריסה. כשאתם גם לא קיבלתם אישור לקלוט כוח אדם חדש, נוסף. כלומר, יהיה מאוחר מדי להתעורר בנובמבר, אם הממשלה תתעורר בנובמבר. נכון, בצורה גורפת, אולי פה ושם נקודתי, בחלק מהמקומות, נגיד בית חולים שיבא, בצורה מקומית אולי קצת איבה את התקנים, אבל בסך הכל גם תקנים שהגיעו בתקופת הקורונה, ותקציבים לא הגיעו למחלקות הפנימיות, נלקחו למחלקות אחרות, למחלקות כמו טיפול נמרץ, שגם הן חשובות, אבל המחלקות הפנימיות לא הגיעו התקנים והתקציבים. כדאי גם לומר שבישראל המחלקות הפנימיות מנשימות חולים, בניגוד לרוב המדינות בעולם. כלומר, המחלקות הפנימיות עוסקות בהנשמה. אנחנו בעצם, המחלקות הפנימיות במדינת ישראל, עוסקות במגוון רחב של תחומים, מאבחון, טיפול בחולים לא יציבים, טיפול בחולים במחלות פנימיות רב-מערכתיות, באבחון, בטיפול בסיבוכים של חולים אונקולוגיים. המחלקות הפנימיות, גם מתוך האחריות שלנו, גם מתוך זה שהידע נמצא אצלנו, עושות הרבה דברים, חייבים אותם חזקות ומלאות. אי אפשר לוותר עליהם. מה לגבי חיסוני השפעת, דוקטור ליבוביץ'? האם אנחנו עם מספיק חיסונים? האם יש מחסור בחיסונים לקראת החורף? את זה צריך לשאול את מי שקנה את החיסונים. אני מקווה שיהיה מספיק חיסונים. נכון, צריך להשתמש בחיסונים בצורה מושכלת, לחסן קודם כל את האנשים שהם בקבוצות סיכון אמיתיות, ולא לחסן פשוט את כל מי שבא רק בשביל להגיד שחיסנו, לעשות reaching out, לחפש את האנשים המבוגרים, שגם שילוב של שפעת עם קורונה יסכן אותם יותר, את האוכלוסיות החלשות, את ה... אנשים שנמצאים בסיכון, קודם כל להקפיד שלהם יהיה מספיק חיסונים, ושהם יסכימו להתחסן, זה לא פשוט. צריך לצאת גם במסע הסברה. לא כולם מוכנים להתחסן כל שנה. צריך להגביר ביתר סט שהשנה החיסונים הם מאוד חשובים. קודם כל להגיע אליהם, ואני מקווה שלהם יהיה מספיק חיסונים, ואחרי זה להרחיב לשאר האוכלוסייה. כן, דוקטור אבשלום ליבוביץ', בית החולים שיבא תל השומר, תודה רבה לך, תודה. בבקשה, ערב טוב.
אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה, שש שנים למבצע צוק איתן, פרשננו הצבאי ירד לרצועה, לגבול הרצועה, והביא משם את הרשמים של צה"ל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו שש שנים למבצע צוק איתן, פרשננו הצבאי קובי פינקלר יצא לגבול רצועת עזה לבחון מה השתנה שם. הוא פגש את מפקד הגדוד, סגן אלוף שמר רביב, שסוגר מעגל, וגם את התצפיתניות שעושות שם עבודה חשובה מאין כמוה. הנה הכתבה. סדרות, עוד שמאלה זה חדר האוכל של קיבוץ בארי, עוד טיפה אחריו זה אלומים. כאן בפנים אפשר לראות את העיר עזה עצמה, רחוק. מחרחי מגדל התצפית אל מול רצועת עזה, בגזרה המרכזית, נראות היטב עמדות החמאס, המרוחקות רק כמה מאות מטרים מהמקום בו אנו עומדים. נסיעה לאורך גדר המערכת החדשה, שתושלם עד סוף השנה, ממחישה עד כמה הגדר משמעותית. מחלות הפליטים נראים מרחוק שלבים, אך מתחת לפני השטח רוכשת כל העת פעילות עוינת. שש שנים למבצע צוק איתן, 15 שנים אחרי הפינוי כאן של גוש קטיף, ואנחנו עומדים כאן עכשיו בפתח רצועת עזה עם מפקד גדוד 890 שלמעשה חוזר לעצמו, החל את דרכו כאן בישיבה באזור עצמונה, לאחר מכן חוזר לכאן בצוק איתן כלוחם בפיקודים של אליעזר טולדנו, כיום מועמד להיות מפקד אוגדת יהודה ושומרון, וכיום סגן אלוף שמר מפקד דוד 890 בצנחנים ששומר על הגזרה הזאת. שש שנים אחרי, תחזיר אותנו אחרונית. משימת החטיבה במבצע צוק איתן הייתה להשמיד את פירי המנהרות והמנהרות שנכנסו מרצועת עזה שנמצאת ממש מולנו לכיוון ישראל. המשימה הושלמה בצורה מהירה ולאחר מכן החטיבה נשארה בשטח והעמיקה את ההישג. ואת ההתקפה פנימה. עד כמה הצבא ערוך אחרת עכשיו, ועד כמה המוכנות גבוהה? אני חושב שאולי עזה יותר, אבל אנחנו הרבה יותר, ואנחנו הרבה יותר מוכנים, ויש לנו את כל מה שצריך על מנת להגן על היישובים בעוטף ועל מדינת ישראל בצורה מלאה. אפשר לראות מבין החרכים איזשהו מבנה שהוא בית ספר. קראנו למקום הזה הבית ספר הציוני, אליעזר, המפקד קרא לו הבית ספר הציוני, כי בכיתות שם בכל מקום היה תמונה של אלקצה, ואז אמרנו בונה הם אוהבים את ירושלים, אז נתנו לזה את הכינוי הבית ספר הציוני. היה שם גם מספר אירועים מבצעיים טובים של החטיבה, כשכבשנו את המקום הזה, ואני יכול ממש לציין ולהסביר ללוחמים על המרחב הזה. ולא הרחק מכאן, באחד מארבעת החמ"לים הצבאיים שפזורים לאורך הרצועה, יושבות התצפיתניות ולא מסירות לרגע את העיניים מכל מה שזז ברצועה. כל תנועה, כל רכב נוסע או חמור מהלך זוכה כאן לעיון מדוקדק. כדי להבין מה קורה כאן מעשה בגזרה הזאת, כדי להבין עד כמה כל ידיעה שאנחנו משדרים בתקשורת, למעשה מקורה מכאן, אזרח חצה את הגדר, דמויות חשודות חצו את הגדר, דמויות חשודות נראו מעבר לגדר, הכל זה נעשה מן החדר הזה, מן המרכז הזה, מן המיקום הזה, הבנות הללו שיושבות כאן מאחוריי עובדות במשמרות של 4 שעות וכל הזמן מתבוננות במסקים מה שנעשה מעבר לגבול. מפקדת המחלקה כאן, נכון כך נקרא לך? נכון. אופק, מה הן עושות כאן למעשה? זה בעצם את התצפיתות על כל מרחב הגזרה. לכל תצפיתנית יש את המרחב גזרה שלה שבעצם היא מתצפתת עליו ואנחנו נכריז בעצם על התקרבויות חשודות לגדר, אנחנו נהיה בעצם העיניים של הכוחות שלנו בשטח. כל עניין העיניים של המדינה, אני חושבת שזה חד משמעית לא קלישה, זה משהו שחד משמעית אנחנו מכריחות את זה כל יום ויום שאנחנו כאן יושבות בגזרה שלנו ובעצם מסתכלות על מה שהכוח שלנו בשטח צריך לראות ואנחנו נכווין ונסגור איתו מעגלים בצורה מהירה ביותר. וברגע שמזהים דמות חשודה, אני מבין שיש לך גם פעולה שאת יכולה לשלוט בה דרך האמצעים המיוחדים שלך. נכון, חד משמעית, ברגע שאנחנו מזהים איזושהי פעולה שהיא חשודה, תצפיתנית תדע להכווין את הכוח בצורה מדויקת ביותר, לפי המכשירים והטכנולוגיה שקיימת לנו כאן בחמ"ל, היא תדע בדיוק לדעת איפה הבן אדם, תכווין את הכוחות בדיוק לנקודה הזאת כדי להגיע לסגירת מעגלים באמת מהירה.
והמכשיר הזה כאן, רואה יורה, מה הוא אמור לתת? הרואה יורה. רואה יורה, בעצם מה שהיא מקנה לנו זה פילבוקס שיש עליו מקח 0.5. בוא ניגש אליו. יש אמצעי תצפית. המקלה הכבד, למי שלא נכון. מגיעים מהצופים שלנו. בעצם מה שאנחנו עושות עם המכשיר הזה, ברגע שיש לנו איזושהי התקרבות חשודה לגדר, יש לדבר הזה שתי מטרות. מטרה ראשונה, קודם כל, זה בעצם להרחיק את אותו גורם שבא לרעתנו, או לחלופין לבצע ירי על מנת. זה האמצעי והכלי נשק היחיד שיש לנו כאן בחמת הצפיות, שאני והמפקדות שלי בעצם שולטות עליו, וגם כמובן זה איזשהו אמצעי תצפית נוסף שיש לנו כאן בחמ"ל. זאת אומרת, זה משהו חי, זה מחובר למקלע ישיר. נכון. ותוך כדי מבט בתמונות, אנחנו מבינים עד כמה שש שנים אחרי, הכל בעצם עדיין אותו דבר. עזה נשארה עזה, הצבא דרוך ומוכן, וכל רגע יכולה להיות כאן התלקחות. כן, עכשיו אנחנו עם מחאת המטיילים שיצאו להפגין השבוע במחאה על סגירת אתרים רבים ברחבי הארץ על ידי רשות הטבע והגנים בשל התפרצות הקורונה. כותרתו של המאבק הוא מחזירים את הטבע לציבור, ונמצא איתנו אחד היוזמים, אורי שחף. שלום, ערב טוב. שלום, תודה שהזמנתם אותי. הכבוד הוא שלנו, בוא תסביר לנו מה המצב היום של האתרים ברשות הטבע והגנים. אני יכול להגיד במשפט אחד, ואחרי זה גם לפתח טיפ-טיפה את מה שקרה לפני זה. גזלת שטח, גזלת שטח מהציבור, ואנחנו דורשים להחזיר את הטבע לציבור. ונתחיל מכמה דברים קטנים. אחד, יש פה מאבק שיש בו אנשים שכולם טיילים, כולם חובבי טבע, כולם אנשים שאני יכול לקרוא להם מלח הארץ, נשים וגברים. כן. והם לאורך שנים מטיילים בארץ הזאת, ורואים איך לאט לאט מצטמצמים השטחים לטובת הציבור, השטחים של הציבור לטובת הציבור. אתה אומר עוד לפני שהתפרוץ משבר הקורונה. הרבה לפני פרוץ משבר הקורונה, זה קצת החמיר שם, היה איזשהו פיצוץ, איזשהו קש ששבר את גב הגמל שאני אפרט אותו עוד מעט. ומה שקרה, שכל המדריכים האלה שמכירים, כל שביל דרך, נקה, ברוג'ום, פתאום כל הדברים האלה הצטמצמו לכדי כלא שאנחנו קוראים לו כלא השבילים. וכלא השבילים, תלך על השביל הזה, רק בשביל הזה, אל תרד ימינה, אל תרד שמאלה, אל תלך לוואדי הזה, אל תגלוש פה, אל תסתכל. יש גם ממש סגירה של אתרים. כלומר, אני ראיתי ברמת הגולן ממש סגרו נחלים, שמורות. כן, והשטחים הסמוכים להם. זה בעצם הסיפור. אבל מה שעושה לאורך השנים, שהיא מצמצמת את זה, היא גוזלת מהציבור את, את המקומות האלה, במיוחד בשמורות הטבע, היא לא נותנת לנו לשוטט ולטייל בין הערכים שהם נחשבים ערכים מאוד מאוד טובים, מאוד מושכים קהל, ויחד עם זה הם מטילים מגבלות שהן פשוט דרקוניות, הן מגבלות בלתי אפשריות, הן קונסים, הן מחמים ציוד, הן מצלמים, הן עורבים. מזמינים לבתי משפט. כשאני חייבת לשאול אותך, עכשיו כשכן הוסרו חלק מההגבלות, כשהציבור חזר לשגרה, לא נפתחו כל אותם אתרים שנסגרו בתחילת המשבר הזה? לא, האתרים הם אלה סגורים, ואלה שהיו אמורים לפתח, כמו בצפון, מסלולי מים, כמו נחל זוויתן, עתיק שחור, הם התאחרו ברק חודשיים לפתוח אותם, בשעה שציבור שלם רוצה לטייל במקור המים האתגרי, כמעט היחידי הפתוח שנמצא בארץ. וחיכה עד הראשון ביולי כדי שזה ייפתח, וגם עכשיו יש מגבלות של שעות דרקוניות, והסיבות שהם אומרים, זה כמובן קורונה ודברים מהסוג הזה, בשעה שהטיול במים זורמים, זה פשוט אבסורד בכלל לתת את הסיבה. אין ספק, ואתם יוצאים באמת להפגין, נפגשתם עם השרה לאיכות הסביבה, קיבלתם איזשהן תשובות מהמשרד לאיכות הסביבה? אנחנו לאורך שנים במאבק הזה מנהלים דיאלוג מול רשות, מול רשות הטבע והגנים. שנים על שנים. אבל יש להם, לרשות יש טקטיקה ששמועה כנראה לגופים ציבוריים. מה שהם עושים, הם עורכים את הזמן. שולחים למחוז הזה, שולחים למחוז הזה, חוזרים לפה. מה שכמה מנפנפים את הזמן לגמרי, כן. ומייאשים את הציבור, ומעמיסים בירוקרטיה אדירה על כל המהלך הזה. ומייאשים אנשים טובים, רגילים, שכל מה שרצו זה לייצג ציבור. וגם צריך לומר, זה גם פוגע בפרנסה של כל אותם חברות טיולים, טיולים בארץ, תיירות פנים. תראית מה שקרה בקורונה. ניקח בקורונה, הנחל המסוים הזה שאמרתי לך, הנקיק המסוים הזה, אפשר להיכנס אליו 100 אנשים ביום. עברו חודשיים ולא פתחו את זה. אני עושה 100 אנשים כפול חודשיים וכ-10, 15 מדריכים ליום, והנה תראי את הנזק שקרה לחברות, למדריכים, למורי הדרך והכל, וזה רק מקום אחד.
אורי שחף, המחאה שלכם כל כך מוצדקת, ואני מקווה שהיא תבוא על תיקונה. תמשיכו במאבק הצודק הזה. תודה רבה לך, תודה. בבקשה, תודה רבה שקראתם לי. ואנחנו איתך עכשיו, הלל, עם עדכון מהדקות האחרונות, תקלה במסוקו של הרמטכ"ל, מביאה כן, לכמעט אז... אסון. נכון, נכון. אז פרסום באמת שיוצא כרגע בחדשות 12 על תקלה במסוק הרמטכ"ל, במהלך טיסה מהכנסת לאחד מבסיסי צה"ל, תקלה באחד המנועים, במהלך ניסיון לתפעל את אותו תקלה, קווה אחד מהמנועים במסוק, מה שגורם לצלילתו של המסוק לעבר הקרקע, ובעצם מצליחים לתפעל את התקלה הזאת ולהיחלץ מהמצב ברגע שהמסוק 30 מטרים מלבד מהקרקע. צה"ל אומר שהאירוע מתוחקר, לא היה בו נפגעים, אבל על פניו באמת מדובר פה באסון חסר תקדים שנמנע. כן, ברוך השם, נאמר על הדבר הזה. הלל, תודה. אנחנו רק נביא את תגובת רשות הטבע והגנים לאייטם הקודם. הם אומרים שהרשות פועלת על פי חובותיה הסטטוטוריות ומאזנת כל העת בין השירות למטייל בפארקים ובאתרי המורשת לבין צרכי הטבע ושימורו. חובות הרשות הן גם כלפי בעלי החיים, להם אין ייצוג ואין שיפגינו את כאבם. הרשות מנסה להיות מידתית בין חובותיה לטבע לבין הצורך להנגיש לאדם. הרשות מתמודדת מול איומים רבים לטבע בארץ. ולצערנו, המפגינים צריכים להבין שלא נאפשר גלישה וטיפוס איכן שיש כינון של עופות דורסים, ולא נאפשר שימוש בגופי מים כאשר בעלי החיים עצמאים יורדים ממקום מחבואם. אנחנו בהחלט מסכימים שהטבע לא שלנו, לנו יש את הזכות לשמור עליו. כך תגובתם, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם הסיפור המרגש הבא. ילדה בת 12 מהקצה השני של העולם, מקנדה, החליטה להקליט שיר לזכרו של החייל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, שנפל בקרב במהלך פעילות מבצעית בשטחים. היא נמצאת איתנו עכשיו ונאמר לה שלום, מיה ברון מטורונטו, קנדה. שלום, ערב טוב. שלום. אז אנחנו נספר לך שנמצאים איתנו כאן באולפן ברוך בן יגאל ונאווה רביבו, הוריו של עמית זיכרונו לברכה, וגם אושר חנום, חברה של עמית זיכרונו לברכה. לפני שנדבר איתך, בואי נצפה כולנו כאן ביחד בקטע מהקליפ. שמחת חייו כתפה, אתמול קיווה המין לחם, לפתע את עיניו עצם ונם. הקבר הטרי מחוסה באפר, שמיים בוכים, היש עוד מחר, דמעות זולגות, גרונות חנוקים, נעמית שלנו בהצדה נפרדים. Oh,
יא וולדי, השפעת כל כך הרבה על צעירים ומבוגרים כאחד. השארת חותם, מורשת ערכית חינוכית, ואני גאה בך. כן, אז אנחנו מיד נדבר עם משפחתו של עמית שנמצאת כאן באולפן. נתחיל איתך, מיה, מאיפה הגיע הרעיון לשיר ואיך עד לשם, עד לקנדה? Shimon gave me the chance and the opportunity to sing this song. When I heard this story, I could not decline the opportunity because the story was very touching and sad. It's always sad to hear when a young person loses his life. כן, אומרת לנו מיה, שימון שיושב לצידה, שימון זר אביב שלמעשה כתב את השיר, נתן לה את הרעיון, הסיפור מאוד נגע לליבה, וזה תמיד עצוב לשמוע כאלה סיפורים קשים, גם בן הדוד של אימא שלך נרצח בידי מחבלים בגיל 8, נכון? Yes, my mom's younger cousin, he got kidnapped and murdered by a Palestinian terrorist at the age of 8 in Alon Moré. And when I heard the story, I just found out that that happened, like, not long ago. And it was just really sad, again, to hear about this story. כן, היא מספרת לנו מיה שבן דוד, בן דודה הצעיר של אימה נחטף ונרצח על ידי מחבלים פלסטינים, וגם זה קשר אותה לסיפור הכואב הזה. שימון, אתה כתבת את השיר, נכון? כן. כתבתי את השיר הזה למעשה, לא את השיר המקורי, השיר המקורי נכתב לפני 25 שנה לאחר שנחשון וקסמן, החיה נחשון וקסמן, זכרו לברכה, נהרג בפעולת חילוץ, ופגשתי את ההורים שלו בהר הרצל בירושלים, ומסרתי להם את השיר הזה, יחד עם המלחין מייק לוק שהלחין את השיר, והשיר הזה שכב במגירה, לא בדיוק השיר הזה, אני שיניתי את המילים קצת, ו... מיה עשתה פה לחן נהדר, היא שיתה גם את הלחן, חידשה את הלחן, עשתה עבודה נהדרת. וכמו שראיתם, באולפן ישב אדם, טכנאי קנדי שדמה, מבלי להבין מילה בעברית, ישב ודמה והיה בשוק מהביצוע של השיר הזה. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אתכם, ברוך ונאווה, כשאתם רואים כזו מחווה מרגשת, וראיתם לא מעט כאלה מחוות מאנשים בכל עם ישראל שממש נקשרו לסיפורו של עמית, זיכרונו לברכה. אין ספק שהמחווה שעשתה מקנדה היא מחווה מאוד יוצאת דופן, כיוון שהיא מצד אחד אומנם מחוברת למשפחת השכול מצד הדוד, ומצד שני היא נמצאת הכי רחוק שאפשר, אבל הכי קרוב שאפשר. זאת אומרת, יש פה דבר מאוד מיוחד ומייחד את העם שלנו, כי התופעה הזאת היא תופעה מדהימה של ילדים שכתבו לנו ושרו כל מיני דברים מכל העולם, כל הקהילות היהודיות, מסיאטל, מארצות הברית, מקולורדו, מניו יורק, מאוסטרליה, מסידני, קיבלנו המון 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 דברים. כן, יש משהו שאתם הייתם אולי רוצים לשאול את מיה? קודם כל, איפה הקול היפה הזה, מיה? איפה הקול היפה הזה? היא כבר שרה, אני גיליתי את מיה לפני שנתיים בתחרות כישרונות צעירים של ילדים ישראלים, והיא הופיעה בתחרות הזו, ואומנם רק למקום השני, אבל היא עשתה עבודה יפה, ומאז היא הקליטה כמה וכמה שירים באנגלית, גם בעברית. אני משוכנע שהיא תגיע רחוק. ואני חייב רק משפט אחד לך, ברוך. אתה כל הזמן משתמש במונח הזה, בביטוי הזה ששום דבר לא מובן מאליו. ואני רוצה לומר לך ששום דבר לא מובן מאליו עם הכוחות שאתה ובני המשפחה אספתם ואתם משדרים לאנשים, זה ממש כל הכבוד, אני חושב שאתם מעל ומעבר עושים עבודה נפלאה, לעודד אנשים בזמן שאתם צריכים את העידוד. כן, אני רוצה להגיד ספק. לך, אני בעזרת השם מחכה כבר שהקורונה תעזוב אותנו ולראות אותך פנים מול פנים כאן בארץ ישראל, בעיר הקודש ירושלים, בעזרת השם,
נאווה עושה כל יום שישי קבלת שבת, ואת תהיה עורכת הכבוד שלנו. אנחנו נשמח ביחד עם אושר ועם נאווה לשמוע אותך בלייב, וכמובן נפרגן לך בעיר רמת גן. יש מקום מאוד מאוד מיוחד לאנשים כמוך, לפרגן להם ולראות את המופע שלך ואת השיר המיוחד ששרת אותו, כי מאוד ריגשת אותנו, שתדעי. מדהים. ואנחנו פה החלטנו להנציח את זכרו של עמית, קבוצת כדורגל ישראלית יהודית עם החולצה הצהובה. אנחנו יודעים שהוא היה ספורטאי גם, אז הנה כבר הכנסנו את החולצה הראשונה בצבע של מכבי, הוא היה אוהד של מכבי, והקבוצה כבר נרשמה לליגה המחוזית, זה היה לשם עמית. וואו. אני רוצה לומר לך מיה, ממש ממש תודה, התרגשת אותי מאוד. יש מחווה בכל הארץ, בכל העולם, ואת נבחרת, את נבחרת על ידי עמית להנציח אותו, וכזאת התרגשות ורגישות עילאית. אני ממש התרגשתי ורוצה מאוד מאוד להודות לך. אני רוצה גם לצרף אותך, אושר, לשיחה. גם את והחברים של עמית, זיכרונו לברכה, ניסיתם לחשוב על כל מיני דרכים להנציח את זכרו, להמשיך את פועלו, אתם עושים את זה כל הזמן. נכון, האמת שעם הצוות ואימא שלו, אז קעקענו את הקעקוע שלו, תרילה. אז זה כל הצוות ביחד, גם יש צמידים שלו, וגם לה יש, וגם לברוכה. וגם זה תמיד עמית משתלב בכל שיחה. עולה במקומות כאילו ש... זה עמיד, אז זה ברור. והוא איתנו כל הזמן. כן. מה שלומך באמת בימים האלו? בסדר, כאילו כמה שאפשר. חוזרים לשגרה. חייבים לחזור לשגרה. אבל זה מלווה אותך, כאילו בהכל. בכל מקום שאתה נמצא כזה, פתאום יש לך את הרגע שקט, שאתה אומר, רגע, מה? איך אתה עושה את זה בכלל? כאילו, אבל עמית היה רוצה שיהיה ככה וככה, אז אם עמית היה רוצה שיהיה ככה וככה, אז כן, את חוזרת וכן הולכת לבסיס ועושה את מה שצריך, כאילו. אבל זה מלווה, זה חייב ללוות. ברור. כדאי לציין גם שבתחילת השבוע נחתם צו ההריסה לביתו של המחבל שרצח את עמית זיכרונו לברכה, צו שנחתם על ידי אלוף פיקוד מרכז נדב פדן. גם שימי לב, מי האיש הראשון שרץ לביתו של המחבל, אותו ג'יבריל רג'וב, הלך ובשם הרשות הפלסטינית הצעירה בשעה 21:00, אני שמעתי את החדשות, לא האמנתי שהרשות הפלסטינית שמתיימרת להיות רשות, ולא איזה ארגון טרור. כן. כי היא, ברגע, במהלך הזה, אבו מאזן הצטרף להיות גם הוא בארגון טרור. הרשות הפלסטינית הופכת להיות ארגון טרור, כי היא אמרה שהיא תממן את אותם ארבעה עורכי דין שהם נמצאים בתוך המשפט של עמית. כן. אותו רוצח שהם מייצגים. הרשות הפלסטינית מייצגת היום רוצחים. לא ראוי יודע. לציין את זה שכל נבחרי הציבור שלנו, יהודים ושאינם יהודים, עמית היה חשוב שאנשים ידעו. עמית היה בצבא הגנה לישראל, לא לצבא הגנה ליהודים. גם אזרחי ישראל הלא יהודים, הוא גם מגן עליהם. נכון. חשוב שידעו את זה. הוא לא הלך בשם היהודים לשם, הוא הלך בשם כל... בכל ישראל. מדינת ישראל. ולכן הרשות הפלסטינית הצטרפה כמו החיזבאללה, כמו חמאס, גם הם ארגון טרור. חשוב שידעו את זה. כל נבחר ציבור ישראלי שיפגש איתם, חשוב שידע שהוא נפגש עם ארגון טרור. אבו מאזן איש טרור. כן, לא אין ספק, איש אחרת. וחשוב אגב שגם העולם יבין את זה. ברגע שהוא שילם, ברגע שהוא אמר כבל עם ועדה, שהם מממנים את הסיוע המשפטי למשפחה של הרוצח, הם רוצחים. הם שותפים לרצח של הבן שלנו. ועל זה אין סליחה ומחילה. אין סליחה ומחילה. האיש, כמו שאנחנו לא נזכה לראות שום שמחה שלו, הרוצח השפל הזה לא יזכה לראות שום שמחה שלו. אנחנו גם נעמוד על כך. הוא יהיה במאסר עולם עד היום האחרון שלו. הוא לא יראה את הילדים שלו לא מתחתנים, ולא בדיוק כמונו.
אנחנו לא זכינו לשום דבר מעמית, לא נזכה לשום שמחה מעמית. גם הוא, הרוצח השפל הזה, לא יראה את כל תשעת ילדיו. הוא לא יראה אותם בשום שמחה שלהם. חשוב מאוד שגם המדינה תדע לאכוף את אותם החוקים. בוודאי, המדינה חייבת. המדינה חייבת את זה לנו, להורים, לא רק לנו כהורים, לכל החיילים, כל חיילי צבא הגנה לישראל, שידעו שאם אדם כזה עושה דבר כזה, הוא חייב לשלם. הוא חייב, הבית שלו חייב להיהרס. הוא החריב לנו את הבית. אין ספק. הוא חייב, הבית שלו חייב להיהרס. ואין פה עניין של נקמה, אנחנו לא אנשים של נקמה. זה הרתעה, הרתעה כדי שלא יהיו הקורבנות אחר כך. הרתעה כדי שלא יהיו עוד עמית. כדי שהעמית שלנו יהיה החלל האחרון בעזרת השם, ולא יקרו חס וחלילה, אני מזכיר לך, עמית לא היה הראשון, רונן לוברנסקי היה הראשון, עמית מספר 2, לא לחכות למספר 3, אסור לחכות למספר 3, אסור. אין ספק. ברוך, נווה ואושר, תודה רבה לכם שהגעתם אלינו, תודה. שוב, תודה רבה למיה. וכן, תודה רבה גם למיה ולשימון על המחווה הכל כך מרגשת הזו, וגם, ותודה לכם גם שאתם ממשיכים לנסוך אחדות בעם ישראל, תודה. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו האולפן הפתוח עם בועז גולן מרחבת הכותל, המשך צפייה נעימה ולהתראות.